תעביר. קח דפוק. תשאיר טיפה. קח. יש לי את הפתרון לחרדה, אוף. זו שמחה רבה לשים את החרבה גוף. פאק רדבול, זה מה שיגרום לך לעוף. זה לא אקסיט, כל כך קל לחזור לזה שוב. ילדים מהיישוב לא שומרים על הטוסיק, יושבים בתא בתחנה שאין באוטובוסים. כל אחד כמו פוסי, רק חוטף פנסים כמו פוסית. נתקעים בתוך משחק שאי אפשר לצעוק בפוסיק. מתמגרים לשחטה, לוקחים גם אם אתה לא נתת. כשנותנים להם את האצבע הם רוצים את כל הפלטה. פה למטה בור הקרקעית כל כך דוחק, כמו נרקומניות עם ריח של גופה מהפה. חלק הופכים סוחרים של אותו אמצעי לברוח. התאים בכלא מלאים בניגוד לאותם תאים במוח. מחפשים קטעים בכוח, את הכסף בנרות. מנסים לעשות השקל רק מ10 אגורות. ילדים של בית שמים טרנינגים של נייק, סוחבים 2 תיקים של איי, שמים זה תופעת לוואי. אף אחד לא מסביר לכל המתים מה לא מתאים. זה מטומטם כמו ללמד אבא לעשות ילדים. עדיין ילדים של בית שמים טרנינגים של נייק, סוחבים 2 תיקים של איי, שמים זה תופעת לוואי. אף אחד לא מסביר לכל המתים מה לא מתאים. זה מטומטם כמו ללמד אבא לעשות ילדים. פתאום האור של המנורה יותר זוהר, וזה שלידי לשעתיים הקרובות נקרא לו חבר. עיניים אדומות עומדות לצאת כמו הכוכבים של הערב שלי. המוח שלי ריק כמו הקבר שלי, מרוב זה אפשר לשחות לי על הגוף. מרגיש לי מום, אל תדבר איתי על כסף, אני מעדיף זהב חום. מקבל מכות מהסטלה שלא חוו גדולים ממני. 300 שוטרים לא יהיו יותר כחולים ממני. עיוור צבעים רואה רק חום בשפע. עפתי מבית ספר כמורה ביקשה להרים אצבע. מת בגוף חי, השטן לקח אותי. חשיש הפך לספר, בדיוק ככה הוא הפך אותי. סופר כל חור שהישנתי בו, בגלל אבא שמד דיכאון או סתם כי אני מכור לשנתי פה. הכל יכל להיות אחרת, הבחירה זהו השחטה או המסגרת. ילדים של בית שמים טרנינגים של נייק, סוחבים 2 תיקים של היי, שמים זה תופעת לבית. אף אחד לא מסביר לכל המתים מה לא מתאים. זה מטומטם כמו ללמד אבא לעשות ילדים. עדיין ילדים של בית שמים טרנינגים של נייק, סוחבים 2 תיקים של היי, שמים זה תופעת לבית. אף אחד לא מסביר לכל המתים מה לא מתאים. זה מטומטם כמו ללמד אבא לעשות ילדים. זה עידן אכזר בו ילדים פותרים בעיות עם נשק, מושפעים כל כך רזים שהם מתחמקים מטיפות של גשם. בגלל ויכוחים על אש קופצים 6 על 1, כי אצלנו תרבות זה מזמן רק שם של אחד. החיים בית ספר והכלא הוא כיתה טיפולית. הבני זונות שלא קולטים לוקחים טיפה שיקולים. שוב מאותה סיבה הורים שקולים. עבריינים צעירים שוב מתקפלים כמו שרבולים. כולם היום רוצים לעשות שקלים, אני חותם על זה. סוחר הוא כמו זונה, ביום שתדפוק אותו תשלם על זה. נסה להישאר נקי, תקשיב לתחושות בטן. שמים זה כמו יחסי מין, שניהם משאירים קטן. ילדים מעשנים ולוקחים בקרדיט, צוברים פה חובות כשלבוא לבית שלהם. בלילות אנשים מתים כמו בית קברות, וכל הבלגן נוצר כשהילד מתלונן. הוא חושב מחוץ לקופסה כי אין לו פה מה לעשן. ילדון שמשתמש נתפס על כמות, הוא לא שומע כבר. במשפט קיבל בפנים, דמותיו יצרו שלולית והוא תובע בה. עושים צחוק, סיטואציה של בילוש. רואה צעיר עם בנג, מסקנה שניהם רוצים לדפוק. זה משמש ככלי עזר לרשויות, גורמי החוק דוחפים לך סמים לכיס ואין לך מה לעשות. עישון זה תקשורת בין אנשים לא צפויים. החיים שלנו הם תופעת הלוואי של הסמים. ילדים של בית שמים טרנינגים של נייק, סוחבים 2 תיקים של היי, שמים זה תופעת לבית. אף אחד לא מסביר לכל המתים מה לא מתאים. זה מטומטם כמו ללמד אבא לעשות ילדים. עדיין ילדים של בית שמים טרנינגים של נייק, סוחבים 2 תיקים של היי, שמים זה תופעת לבית. אף אחד לא מסביר לכל המתים מה לא מתאים. זה מטומטם כמו ללמד אבא לעשות ילדים. וואי עליך איזה תסביך. קום נו, קום בוא הביתה ידבע, קום. טוב אני בא. יאללה סטלן.